סיום הקורס של התצפיתניות. אנחנו בטקס סיום הקורס של התצפיתניות, ואני פה עם דנה, אני המ"מ שלה. המושלמת שלי, המ"מ המושלמת. ואני אגיד שהיא הייתה חיילת מדהימה, מדהימה, ערכית ברמות. היא הייתה חברה מדהימה לחברות שלה, והיא הייתה חיילת ממש טובה, ועשתה כל מה שצריך. ואנחנו תופסות ממנה מאוד, מאוד. והערכים שלה הולכים לפניה, והחיוך שלה הולך לפניה. טוב, אז אני אשאל. הטקס הזה בעצם לסיום של התצפיתניות, בק"שיות, ממ"חיות, תצפיתניות עם רחפנים, מאוד מרגש, גאווה. וזהו, תודה. הכי חשוב שיחזרו לשלום ושיהנו מהשירות ומהאתגר. עמוד נוח, עמוד חופשי. המסדר יעבור לנוח, עמוד נוח. לעליית מפקדות הפלוגות, המסדר יעבור לדום, מסדר דום. מפקדות, תפוס מקום. קדימה, צד. המסדר יעבור לנוח, עמוד נוח. להנפת דגל המדינה, הקהל מתבקש לעמוד. המסדר יעבור לדום, מסדר דום. הצדה. הורד. המסדר יעבור לנוח, עמוד נוח. עליית המפקדים. יעלו רע"ן פצ"ם סגן אלוף אייל לוי, מלווה במפקד מגמת סופה, רב-סרן רון בן דור. המסדר יעבור לדום, מסדר דום. ילדה, תגידי שהקהל יכול לשבת, ילדה. יכולים לשבת, לא צריכים לעמוד כשהמפקד עומד.
סיכות וחלוקת תעודות לחניכות מצטיינות. אני מתכבדת להזמין את מפקדות הפלוגות. פלוגת טל, מצטיינת פלוגתית, יובל ברטל. מצטיינת מופת, ליה ענבר. פלוגת כחל, מצטיינת פלוגתית, עדן לוי. מצטיינת מופת, יקיר פרדש. פלוגת יעל, מצטיינת פלוגתית, ליאם אבוטבול. מצטיינת מופת, מאיה זהבי. מצטיינות, הצדה. אורד. מצטיינות, הצדה. אורד. מצטיינות, תפוס מקום. ענידת סיכות לחניכות המסיימות. המסדר יעבור לדום, מסדר דום. מפקדות, העניקו הסיכות. אני אלוף העולם בלהתחיל, כל מה שמפחיד, כל מה שמלחיץ אני משתיק, אני אלוף העולם בלאהוב, קודם את עצמי, אחר כך בבמה וברחוב הכי קשה. אני אלוף העולם בלהתחיל. ברכות ל-424 חניכות המסיימות, שכעת כבר אפשר לומר תצפיתניות, בקלסות וממ"כיות חדשות בחיל הגנת הגבולות. מגיעות להן מחיאות כפיים. בהזדמנות זו, מפקד הענף יעניק תעודות למפקדות מצטיינות. מצטיינות, הצדה. אורד. מצטיינות, תפוס מקום. סרן רון בן דור, המסדר עבור לנוח, עמוד נוח. משפחות יקרות והחשובות מכל 424 תצפיתניות, בקסיות וממ"כיות, מכובדיי כולם. היום אנו מתכנסים כאן כדי לציין אבן דרך משמעותית, סיום פרק ההכשרה שלכם. חיילות יקרות, החל מהיום אתן תצפיתניות, ממ"כיות ובקסיות מקצועיות ומוכנות לאתגר הבא. האחריות שלכן כתצפיתניות היא עצומה מאין כמותה. אתן העיניים של צה"ל, אלו שמגנות על גבולות המדינה יום ולילה, בשגרה ובמלחמה. בתוך מציאות ביטחונית מורכבת ובעיצומה של לחימה רב-זירתית, האחריות שלכן הולכת וגדלה. התפקיד שלכן והעבודה שלא תעשו מאפשרים ביטחון למדינת ישראל. זוהי זכות גדולה לעמוד כאן כשאתן לובשות את מדי הזית של צבא ההגנה לישראל, והפעם עם סיכת התצפיתנית. זוהי משימתכן, ואין לי ספק כי תבצעו אותה בהצלחה ובגאווה, במיוחד בשעה זו. תצפיתניות יקרות, ב10 שבועות האחרונים עברתם הכשרה איכותית, מקצועית ומאתגרת, שהכינה אתכן לתפקיד חייכן, הגנה על גבולות המדינה ותושביה. במהלך ההכשרה דייקנו את התכנים המקצועיים, פעלנו להכשיר אתכן לשימוש בנשק אישי ושימוש באמצעים טכנולוגיים לאיסוף המודיעין והמידע שיסייע להשמדה של האויב, לאתר אותו ולהשמיד אותו. כל זאת תוך שמירה על מקצועיות בלתי מתפשרת, טיפוח ערכים, רוח לחימה ומחויבות למשימה. אתן 424 תצפיתניות שעומדות פה על רחבת המסדרים הולכות לעשות את התפקיד החשוב והמשמעותי ביותר שקיים היום בהגנת הגבולות. המלחמה הוכיחה שאתן התצפיתניות חלק הכרחי בשמירה על ביטחון המדינה. אתן מצטרפות היום למערך מיוחד וייחודי בצה"ל. ההזדמנויות והאתגרים שעומדים בפניכן ביחידות השונות בעת הזו רבים. הם יחייבו אתכן למקצועיות, רגישות, יוזמה, חשיבה יצירתית, נחישות, חוסן אישי ומסירות אין קץ. היו גאות במי שאתן ומה שאתן עושות, יש לכם על מה. הקהל מתבקש לעמוד. להיות חופשי